אנחנו הסתתרנו בליד גג. היה שם מסתור ש... אבא שלי מצא איזה פטנט להסתיר את, ה... את, ה... את הכניסה לדלת של ה... מהדירה היה כניסה לעליית גג, והוא הסתיר את זה עם ארון, שלא... שמי שנכנס לדירה הוא רואה שאין אף בן אדם. אז כשנגמרה האקציה, כשהכל נרגע, ראינו שאין יותר עיריות, לא שומעים יותר עיריות, והכל רגוע ושמענו פתאום קולות כאילו רגיל. אז אני יורד בחדר מדרגות, אז כל החדר מדרגות שלנו היה מלא עם גוויות של השכנים ושל כל מיני אנשים שהם תפסו ורצחו אותם במקום הזה. הכוונה הייתה להרוג אותי. בשביל שזה... היה שם מקרה שנכנסה משפחה עם תינוק על הידיים, והאימא לא הצליחה להשקיט אותו, אז התנדב מישהו שהוא ישקיט אותו, הוא למעשה חנק את התינוק למוות. בעניין. אני, אבא שלי אמר להם, הוא, כבר, הוא יודע, הוא מתמצא, הוא לא ישמיע הגה. רק שלא השמעתי הגה, אלא שאני הייתי עייף, התיישבתי, אז מישהו התיישב לי על הראש, וגם אז לא הוצאתי מילה, רק דחפתי אותו. באיזשהו גרמני חשד שיש פה איזה מחבור, והוא שכח וניסה להאזין. שמרנו על שקט טוטלי. זה נמשך איזה זמן די ממושך, והוא נטש בסוף. באקציה השנייה שהייתה לעניין, התחבאנו באיזה מרבו דומה לזה, וזאת שהתגוררה שם בדירה הזאת, היא הייתה פתוחה שבה לא ייגעו, כי היא הכירה את ה... בחור, את היהודי שהיה ז'נדרם אצל הגרמנים וכולי וכולי, וגם בדרך כלל הגרמנים שם הכירו אותה, היא התנדבה שהיא תדחוף מזנון שיסתום את הפתח, יסתיר את הפתח, והיא כיפתה שתנצל. שמענו את הגרמנים נכנסים, לוקחים אותה למטה, שמענו צרור, ובזה נגמרה הפרשה שלה. למחרת הבנו שאי אפשר יותר לשער בחלם. צענו החוצה, חצר הייתה מחוסה מהרוגים על ימין ושמאל, פשוט צעדנו מעל הגביעות, ערכנו עליהם. מטרה הייתה לחזור לכיוון היערות, כיוון הכפר, ששם הייתה לנו יכולת הישרדות מסוימת. היא ניסתה ללכת לכיוון של הבית שלנו, זה היה חמישה רגעים, אז יצא פה לקחת בונג, והוא קרא לגרמנים, והרגו את אמא שלי, ירו בה. שלוש עיריות, ועמדה מרחוק חברה שלי, נלה, שהייתי אצלה לפני 9 שנים. אמרתי, נלה, תביג'ה, שייך זה שלי למויו מאמה, תק, יא יביג'ה, און אנושיווה, חוסקה, פקרת את שרנו ביהו. וירו בה, ואחר כך אני הייתי, בזמן הזה הייתי אצל מורה שלי. עמדתי על יד החלון, על יד הווילון. סליחה. וראיתי שמובילים את כל העיר, כי שם היה קרוב לסטציה קוליובה. לתחנת רכבת, ראיתי, ואומרת, אז היא אומרת, פאצ'יה, פאצ'יה, פאצ'יה. אתה אומר, אני אבידת שתפוי אמא, תפוי אמא מנפב נוז'יה. אני אבידת שאיתות, אתה נפב נוז'יה. הבירו את כל האנשים, ירו בדרך, הרגו, הבירו אותם כולם לתחנת רכבת, ומשם לקחו אותם לסביבור. ושם, אבל אבא שלי, ואח שלי עדיין חיים, הם התחבאו אצל שכנים, אצל גויים, עדיין הם חיים. אני רצה בכיוון הבית שלי, עומד אבא שלי ואח שלי, והם בוכים ואומרים, אין לנו כבר אמא. ופתאום אנחנו רואים, היו אנשים מיוחדים שנסעו מגלה ואספו
את הארוגים. ואמא שלי שכבה שמה, עם השל האפור הזה, ואחותי רצה והורידה לה את השל, שחור לבן במשבצות. הורידה את זה, ממנה סחבה, והיא רצה אלינו עם זה.